וואווה, אני מתחתן ועוד אין לי להקה. אני חייב להיכנס ל-Yellow Pages Going. אני גולש! בלעד הדה, כל הלהקות פה. יסו וואווה, אבל תביאו איזה חיקוי אורגינלי מסדרות. זהו, אני אלך לקראתך. אני אשלם לך כמה שפחות. לפני שאתה קונה את ה-Yellow Pages, כל העסקים, הצעות מחיר, אפילו מפות שמראות איך להגיע. עכשיו נשאר לי רק למצוא קלה.